שלום לך, חיליק בר. שלום, תלאו, צהריים טובים. צהריים טובים, חיליק, חבר כנסת במחנה הציוני וסגן יושב ראש הכנסת, כמובן. נכון. חיליק, קודם כל תודה שהקדשת לנו את זמנך היקר. אפשר להגיד, הוצאנו אותך מהדיונים. בשמחה רבה, תודה שהקדשתם לי את זמנכם. כן, חיליק, עכשיו, בוא, יש לנו בין 7-8 דקות, נדבר על שני נושאים. נושא ראשון, כמובן, זה חוק ההמלצות. בנושא השני זה הפרשה שבעיריית ירושלים ציון. נתחיל בחוק ההמלצות, אתם קוראים לזה חוק ביבי כמובן. תראה, כלפני יומיים ראש הממשלה טען שזה, הוא לא רוצה, הוא מוותר פשוט שלא יחול אליו, על ההכירות שלו כמובן. זה אומר שאתם תסתייגו מכל ההסתייגויות שהתכוונתם להביא בזמן ההצבעה? לא, בוודאי שלא, אנחנו נמשיך להתנגד באופן הכי נחרץ והכי חריף לחוק המושחת מוסרית הזה. קודם כל זה שראש הממשלה אמר שהוא... שזה לא יחול עליו, זאת בעצם הודעה בגדול באשמה שהחוק הזה כן היה פרסונלי. זאת אומרת, הוא מבין שהייתה פרסונליזציה בחוק הזה, ולכן אמר, הנה, אז זה לא כולל אותי, קחו גם אותי. עכשיו, שוב פעם, אנחנו גם מתנגדים לחוק לכשלעצמו. החוק הזה הוא לא נכון, החוק הזה בעצם מונע מהמשטרה להגיש המלצות, שהמלצות זה לא, זה לא סתם דבר, זה ראיות, זה החלטות בתיק הרי. המשטרה תלהוד היא זאת שחוקרת, אוספת את כל הראיות, מראיינת שעות, מאות שעות לפעמים, את העדים, ובסופו של דבר יש לה חומר כבד מאוד שבעצם יכול להכריע חקירה לכאן ולכאן, וגם זה הוא רק המלצה. אז את החומר הזה, את הראיות הזה, את התשתית הראיינית הכל כך חשובה הזאת, שהם צריכים לתת לכל הגורמים המעורבים, בעצם מונע מהם החוק לתת, ואומר באיזושהי הסתייגות מצחיקה, שאם היועץ המשפטי לממשלה יבקש את ההמלצה או את הראיות הללו, אז יינתן לו. שגם פה יש בעיה מוסרית מאוד גדולה ומשפטית מאוד גדולה, כי אתה לא צריך לבקש מאף אחד ראיות שישנן, אלא פשוט לשים אותם על השולחן בצורה הכי שקופה. אני צריך לתרגם אותך, חיליק, חכה לי קצת. אולי תמכר תשעה שאתה יקוט כנסת אבל חיליק ברן, גדיח יאו, חוק ההמלצות, אם דגמו, ፖሊስ ባንድ ወንጀለኛ ለምርመራ ካደረገ በኋላ የምርመራውን ውጤት ለአቃቤ ሕግም ሆነ ለመንግስት የሕግ አማካሪ ማቅረብ ወይም ሐሳቡን ማስተላለፍ አለመስል በሚለው እንግዲህ ያው በከፍተኛው ንክርክር አለ። ከወዲሁ የሕግ እንዳልፍ ደግሞ ተቃዋሚ ፖለቲካ ፓርቲዎች ያው እንዴት ነው ብዛት ያለው በመቶች የሚቆጠሩ መቃወሚ ሐሳቦችን ይዘው እንደሚቀርቡ ይናገራሉ። ጠቅላይ ሚኒስትሩ ከተወሰኑ ቀናት በፊት ማለት ነው እኔን በመመረመርባቸው ፋይሎች ማለት ነው የነ ሕግ ተግባር ላይ ቢውልም እንዳይመለከት እንግዲህ ሲሉ ራሳቸውም ግልጽ የሆነ መግለጫ ሰጥተዋል። ማለት እናንተ በመቃወሚ ሐሳቦች ባዘጋጃችሁት ያንን አታቀርቡ ነበር ጥያቄ። ሄሊክ ባር እንደሚለው ከሆነ በፍጹም ይሄንን ከማቅረብ ወደ ኋላ አንልም ምክንያቱም ሕጉን በከፍተኛ ሁኔታ አንቃወማለን። ቀድሚያ ይላል ሄሊክ ጠቅላይ ሚኒስትሩ እኔንን አይመለከተም ማለት ሕጉ ተግባር ላይ ከዋለ በእኔ ምንም አይመለከቱም ብሎ መግለጫ መስጠታቸው ስንል የነበረውን ማለት ሕጉ አንድን ግለሰብ ብቻ ይመለከታል ብለን ስንቃወም የነበረውን ያንን ማረጋገጫ ሆነልን ማለት ነው። ሌላው ከመሰረቱ ማለት ነው ይሄን ሕግ ጭራሽ ዲሞክራሲን የተቃረነና ፖሊስ አስፈላጊውን ምርመራ ብዙ ጊዜ ወሰደው ማለት ነው ካደረገ በኋላ የምርመራ ውጤቱን ሐሳቡን ለአቃቤ ሕግ አይሰጥም ወይም ደግሞ ለመንግስት የሕግ አማካሪ ማማከር የለበት የሚለው ሁኔታ ጭራሽ እንዴት ነው ዲሞክራሲን የሚቃረም መሆን የለበት ነው። ያ ማለት የብዙ ወንጀለኞችን ቁጥር ማስፋት እንጂ ሕጉ የሚጠቅም ነገር አይደለም ነው የሚለው። ሄሊክ በሰፎሽ ዳባራ ሆክ እንዘሉ አሻዋሻ ዋባው ለማታ ሸው ካሙባንቸ ዘ ዩቫለ ለአጽባሽ ያባሽ ልሽት አድካማ ይሽላኸም ሲኩ ለታርፔዶ ለአክሽ ለታሆክ አዘ קודם כל אני לא כזה בטוח כמו שהייתי בעבר שהוא יגיע לקריאה שנייה ושלישית, כי כמו שראית הוא היה אמור להגיע השבוע והוא לא הגיע, לא רק בגלל קולות המחאה שלנו בכנסת וקולות המחאה של הרחוב הישראלי, אלא גם בגלל סדקים קשים מאוד בקואליציה אצל כחלון, אצל חלק מהאנשים של הבית היהודי, אני יודע שאפילו אצל חלק מהאנשים בליכוד שמבינים שהחוק הזה הוא לא נכון והוא לא מוסרי. עכשיו, אם הוא יבוא ואכן תישאר חופש הצבעה כמו שיש למשל כרגע אצל כחלון, ואולי אפילו כמו שיהיה במפלגות אחרות, אני לא בטוח שיקרה מה שקרה כבר בפעמים קודמות, וזה שיהיה או שוויון על החוק או אפילו ניצחון של האופוזיציה. לא, אבל חיליק, אני צריך לעצור אותך, אבל כמובן שאלה שבקואליציה, אם זה לא יחול על חקירת ראש הממשלה, יכול להיות שכן, רובם יכולים לתמוך, זה אומר שיש סיכוי. אז לא, תראה, כרגע קודם כל אני יודע שבכחלון למשל יש חופש הצבעה, אני אתמול ישבתי עם מירב בן ארי, כרגע זה לא השתנה גם אחרי מה
החוק אמר. אם באמת תהיה משמעת קואליציונית מטורפת ויהיה איום בבחירות, אז יקרה אחד מהשניים, או שהם יצביעו כמו שפנים לחוק הזה שהם לא מאמינים שהוא נכון, או שזה יהיה מה שישבור את הקואליציה. אבל בדיוק בגלל הרגישות הזאת, אני חושב שבסופו של דבר החוק הזה או מאוד ירוקח ויעקר מתוכנו הרע, או שפשוט ירד מסדר היום. ורצה בקרה שוב לתנגל, יקוטי יקה חיליק ברן, אנגדיך שאו, זער בזי סמת בהולם, ימי כתלווים, אנדקן, מצ'ם הגון דגמי, מג'ם ראו זור אלפואל, ידם צעסטטו, ולתנגל נע סוסטנגל דגמו, אנגדיך לכנסיית סייק ערב, אייק ערב, נע זלה יננתי, תקועמי פוליטיקה פארטי, וצ'י הנה גרי מנקולה שאתו, מננת אדלו נע תספואל לה צ'ונבר. חיליק ברן דמילו כהונה, נדאום, אנתקם תסבת ליהוני, תאמנה לבת הגון, לא לתנגל נע סוסטנגל, ידם צעסטטם, לייק ערב, מיצ'ל, מכנעתום, נעס למנקאום, תקועמי פוליטיקה פארטי, סלמנקאום, דגמו, בזאתי על לצ'ו, זגו, አደባባይ ለተለወጡ ይህንን ስለተቃወሙ ሰላማዊ ስላደረጉ ብቻ ሳይሆን መንግስት ባዋቀሩት የፖለቲካ ፓርቲዎችም ራሱ ካክሎንም ሆነ ሌሎቹ በሊኩል ፓርቲም ራሱ ብዙዎቹ የሚቃወሙት አሉ። ስለዚህ ህጉ ጭራሽ ለሁለተኛና ለሶስተኛ ዙር ላይቀርብ ይችላል ነው የሚለው። እንግዲህ ያለው የሱ አመለካከት ነው። ቦኒ ለኸለ ኖሲያሸኒ ኸለክ פרשת השחיתות כמובן, יש הטוענים שהפרשה הזו מאוד מורחבת, יותר גרועה הייתי אומר, מפרשה שהייתה לפני כמה שנים, פרשת הולילנד כמובן. ברמה אישית, עד כמה אתה מוטרד שאתה רואה את התופעה הזו? אני ברמה אישית לא מוטרד, אני מוטרד ברמה החברתית והציבורית והמוסרית, אבל אם לומר את האמת, אני לא בקי מאוד בפרטים של החקירה בראשון לציון, ראיתי מה שהיה בטלוויזיה, חשדות כנגד דוד ביטן ונגד בכירים אחרים בעיריית ראשון לציון. הדבר היחיד שיש לי להגיד הוא שהמשטרה, כמו כל תיק אחר, חייבת לבדוק עד היסוד מה היה שם, להביא את האשמים לדין, או לזכות אותם כמובן מכל אשמה, שזאת גם תמיד אופציה, וחזקת החפות עומדת לכל אחד עד שהוכחה אשמתו. אני לא מומחה בתיק הזה כמו אולי בתיקים אחרים, ולכן אין לי הרבה להגיד אלא שאני מצפה מהמשטרה שתבדוק עד לא מה היה שם ותמצא את הדין עם האשמים או תזכה מי שצריך. ወደ መከራቻችን ሌላው ክሊክ ነጥብ ጥያቄ እንግዲያው የሙስና ድርጊት ተፈጽሟል በሚል ያው በርሸለጽዮን መዘጋጃ ቤትና ለፖለቲከኞችን መጨመረ ያው ፖሊስ ምርመራ ያደረገ ይገኛልኝ ብዛት ያላቸው የቁም ስረኞች አሉ ምርመራም ደረግባቸው ወደ ፍም ደረግባቸው በግል ምን ያህል ያስጨንቀሃል እንደዚህ አይነት የሙስናው ድርጊት ነበር የጠየቁት በግሌ ይሄን ያላ ያስጨንቀኝም ነው የሚለው በግሌ ጭራሽ ያስጨንቀኝም ግን አጠቃላይ ያለ ሁኔታ በአግራ ቀፍ ደረጃ ምን ያህል ያስጨንቅ ይችላል ግን ጠለቅ በየጉዳዩነን ስለማላቅ እንደዚህ ነው በየመናገሩ ከብደኛል እምነቴ ግን ይላል የፖሊስ ሰራው ትክክለኛውነን ምርመራ ጠለቅ ብለው ካደረጉ በኋላ ያው መጨረሻ ላይ ውጤት መድረስና ወንጀለኛ ካለ ወንጀለው ለፍርድ የሚቀርብበት ሁኔታ ግን በዚህ እምነቴ ነው የሚለው ለውስታም ሻልተው ተካኺሊክ በራማ እሽታር ከመታ ሙትራትር ያታ ፖለቲካይ አኒ ሻይለት ካለው ከፖለቲካ እሽት አተም ከሚያበስሪን ፖለቲካ እንኳን ባሽንም ጻን በከነሰት ትሬ בסופו של דבר, אם יש פרשות כאלה, יש הרבה פוליטיקאים ואנשי ציבור כמובן שקשורים לפרשה הזו. בסופו של דבר, יש מצב שאתם תאבדו את אמון הציבור. אז לשם התכוונתי שאני אומר כאילו ברמה אישית. קודם כל, האמון של הציבור לצערי היום בפוליטיקה, בפוליטיקאים ובכנסת, הוא נמוך, הוא לא טוב. התדמית היא לא טובה ובוודאי שיש מה לתקן. יחד עם זאת, להגיד שכל הפוליטיקאים אולי לפי הרמיזה שלך מושחתים או נגועים ומשהו, זה בוודאי לא נכון. אני חושב שקומץ של אנשים, שמיעוט של פוליטיקאים שמושחתים או היו מושחתים, עושים את השם הרע הזה להרבה הרבה אנשי ציבור, גם ברמה המוניציפלית וגם ברמה הארצית, שהם אנשים ישרים שעושים את העבודה שלהם נאמנה במשך רוב שעות היום ולפעמים גם שעות הלילה. ולכן, כמה שהייתי רוצה לשפר את התדמית, אני לא מוכן להחתים ציבור שלם של אנשי ציבור, גם במוניציפלי וגם בארצי, שעושים מלאכתם נאמנה. מי שצריך להיות מודאג הוא זה שעשה את מעשי השחיתות האלה, מאחר ואני חושב ויודע שאני לא עשיתי שום דבר שהוא רע או לא חוקי, אני באופן אישי לא מודאג, אבל כן, התדמית היא תדמית גרועה, יש לשפר אותה, אבל אסור להחתים ציבור שלם של אנשי ציבור.
ሌላው ወርተም ካሽት የያኩት ያው ቀደም በየበግል ምን አይነት ስም እየተሰማል የሙስና አንድሪክ በተመለከተ ላልኩትኝ አጠቃላይ እንግዲህ ማለት የፈለኩት ያው ፖለቲከኛ እንደመሆኑ መጠን ማለት ነው። አንተንም ጭምር ሆነ ሌሎችን ፖለቲከኞችን በክነሴት የምትገኙት 120 ተሆኑ የፓርላማ አባላት እንደዚህ አይነት የሙስና አንድሪክ በከፍተኛ መንግስት ባለስልጣን ላይ ሲደርስ ማለት የህዝብ እምነት ታጣላችሁ ያን ሁኔታ ምን ያህል ያስጨንቃል? እሱ እንደሚለው ከሆነ እንግዲህ አጠቃላይ ህዝቡ በፖለቲከኞች ያለው እምነት ከጊዜ ጊዜ እየወረደና በጣም እንዴት ነው አነስተኛ ነው ይላል። ከመጀመሪያውም የተበላሸ ነው መስተካከል ይገባዋልኝ። ሌላው ግን ያው ብዛት ያላቸው ፖለቲከኞች በእንደዚህ አይነት ሁኔታ እጃችሁ ተዘፈቀ ማለት አይደለም። አንዳንዶቹ በእርግጥ በሙስና ድርጊት ተዘፍቀው ያው አንዳንዶቹ ለፍርድ የቀረቡና ፍርድ ይለው የተቀበሉ ማሉ፣ ሌሎችም ምርመራ ይደረግባቸዋል። ያ ማለት ሁሉም ፖለቲከኞች በእንደዚህ አይነት የሙስና ድርጊት ተዘፈቁ ማለት ነው። ወደፊት ግን እምነቴ በእንደዚህ አይነት እጃቸው ያለበት ለፍርድ ይቀርባሉ ነው። ወሸሎት ክላሊዮት ሄሊክ በሶፎ ሸዳ ተደ ኮልፓም ሸመዳ ብሪም አለ ሐኪሮች ሮሻም ኢንሻአላ አታዳ ጊርሳ ንግዲት በከረበ ሮሻም ኢንሻአላ האופוזיציה שלו הצליחה להחליף את השלטון בקלפי פשוט, אתה יודע, היא מנסה בכל מיני דרכים. לכן כל מה שקורה בחקירות של ראש הממשלה מבחינתו זה לא מוצדק, פשוט אתם רוצים להעיף את הממשלה לא בדרך הזו אלא בדרך אחרת. מה הגרסה שלה? איך אתה מגיב? טוב, זאת דמגוגיה זולה ושיח מסוכן של אנשים שנמצאים בלחץ כנראה מדברים שכן יש עליהם ברמה החוקית. הרי אנחנו אמרנו הרבה פעמים, אנחנו לא רוצים להפעיל את ראש הממשלה באופן חוקי, כי הרי זה לא באמת יעזור. נניח שבנימין נתניהו יורשע ולא יהיה, אז יהיה גדעון סער, יהיה בוגי יעלון, יהיה לא משנה מישהו אחר, והבחירות יהיו בקלפי ואנחנו לא ננצח. אבל מצד שני, החוצפה של להשתמש בטיעון הזה, שהשמאל או האופוזיציה רודפת אותו חוקית כי היא לא יכולה בקלפי, זה להתחמק מהאמת, והוא חקירה אמיתית ונוקבת. אני ההפך, אני אומר לראש הממשלה, תעשה הכל כדי לגמור את החקירה הזאת, כדי לאפשר ליועמ"ש לקבל את החומרים, כדי לזכות אותך או להרשיע אותך, אבל הלוואי, אני מאחל לך באופן אישי, שתזוכה ואז תהיה חופשי מהתיק הזה ומהבעיות הללו להתמודד נגדנו באופן דמוקרטי. הטיעון הזה הוא טיעון מסוכן, הוא טיעון שהוא לא נכון, והוא טיעון שהוא מסית את הדיון מהצד המשפטי שלו לצד הפוליטי שלו, וגם בין היתר מסיר כנגד ציבור שלם, אותו שמאל שראש הממשלה וחבריו אוהבים לדבר עליו באופן שהוא לא ראוי. ሌላው የጠቁት ያገሩት መልካሮቻችን እንግዲህ አጠቃላይ በጠቅላይ ሚኒስትሩ ምርመራ ሂደት ላይ ፋይል ቁጥር 1023 ሻሉ ይሄን በተመለከተ በሚሰጡት መልስ እሱም ሆነ እሱ ሰዎች ያው የግራ ክንፍ ወይም ደግሞ ተቃዋሚ ፖለቲካ ፓርቲዎች በመርጫ ወቅት መንግስትን ማሸነፍ ወይም መጣል በሚያቀጥባቸው ጊዜ በሌሎች መንገዶች መንግስትን ለመጣል ጥረት ያደርጋሉ። ይሄንን ሁኔታ እንዴት ታዩታላችሁ ነው? በጣም የሚያስቀይምና ጥሩ ያልሆነ ንግግር ነው። ይሄን በብርሰባችን መከፋፈል እንዲፈጠር የሚያደርገው ጠቅላይ ሚኒስትሩ ሆም ብሎ የሚፈጠረው ያነጋገር ስልት እንጂ እውነት የተመረኮዘ አይደለም። እኔ እንደውም በግሌ ይላል ሄሊክ ጠቅላይ ሚኒስትሩ ምርመራው ከተደረገበት በኋላ ነፃ ሆኖ ከወንጀል ነፃ ቢሆን ደስ ይለኛል፣ ግን አሁን ምርመራ እስካለ ድረስ ምርመራውን ሂደት ከመጨረሻው ተጠቃለው ማለት ነው። ያው መጨረሻ ላይ ነፃም ሆነ በዚህ ተጠየቀም እንግዲህ ያው ያን ራሱ ነው የቻለ ጉዳይ ነው። ግን ይሄንን ሁኔታ ሐሳብ በመቀየር ማለት ነው የግራ ክፍሎት ዓለም ያው በመርጫው ስላሸነፉ በእንደዚህ አይነት ሁኔታ ስልጣን ሊያስለቁ የሚሉት ግን ከእውነት የራቀ ነው። ያለ ሁኔታ እንግዲህ እሳቸው ጠቅላይ ሱማት ካስልጣን ለቀቁ ማለት በሳቸው ምትክ ሌላ የሊኩድ ፓርቲ አባል እጩ ሆኖ እንግዲህ ያው ይወዳደራል ማለት። ስለዚህ የሳቸው አባባል ጠቅላይ ሚኒስትሩ ማለት ከእውነት የራቀ ነው። ሸላክሮና ሄሊክ እኔ ባለ ባይት ሸላካካ ሙባለ ሚፍላጋ ሸልካ ማኒያ ጽዮኒ የሸብሮሽ አቪ ገባይ አድካማ የሽሎ ሲኩይ ለወቢለታ ሚፍላጋ ሸልካ ለሽልቶን אני חושב שהסיכוי של אבי גבאי להוביל אותנו לשלטון הוא גדול. אבי גבאי מנסה לעשות מה שאחרים לא ניסו או ניסו ולא הצליחו, וזה לקחת קולות חזרה מהמרכז, מאותם 20 מנדטים שיש במרכז, אולי אפילו מהימין הרך. הוא מחזיר את מפלגת העבודה בעצם למרכז, ואני חושב שהפעולה הזו שלו יכולה להביא לנו קולות שמעולם לא הצביעו למפלגת העבודה בגלל אותם מעשים שלנו. אבל מעבר לזה, הוא עושה עבודה קשה בשטח, הוא נפגש יום יום עם מאות אזרחים ומסביר להם מהי מפלגת העבודה, מהו מחנה הציוני. זה נכון, אבל תראה, בסופו של דבר זה לא המנדטים, בסופו של דבר, אתה יודע, גושים, זה יותר משהו. לפי מה שאני מבין, יש כמה, נגיד כחלון, הוא לא בשום פנים ואופן לא רוצה לשבת איתו, גם כן כמה מפלגות. בסופו של דבר, נניח קיבלתם כן קצת יותר ממפלגות אחרות, אבל בסופו של דבר יש מצב שלא תרכיב אותה ממשלה. זה המקסום. קודם כל בוודאי שיש מצב, וכל תרחיש בפוליטיקה אפשרי. אני רק חושב שבסופו של דבר, גם כחלון,
אם יראה אופציה להובלה של המדינה בידי ממשלה שפויה, אחראית, מרכזית, בראשות אבי גבאי, אז עם כל הדברים שיש ביניהם ברמה האישית, אני חושב שגם כחלון יעשה את הדבר האחראי והנכון ויבחר להצטרף לאבי גבאי, מה גם שאתה רואה שכחלון ונתניהו לא בדיוק החברים הכי טובים ולא בדיוק מעריכים אחד השני, כך שאני חושב שביום הבחירה גם כחלון וקולות אחרים מהמרכז יצטרפו לממשלה בראשות מפלגת העבודה בראשות אבי גבאי. אני מודה לך, תודה שדיברת איתנו, חבר כנסת חיליק בר מהמחנה הציוני וסגן יושב ראש הכנסת כמובן. תודה לך תלאון ושיהיה יום מצוין לכל המאזינים. תודה רבה. ורצון קרוצ'אצ'י מצ'רשה יתייקו תיאקי, אינגדיך פוליטיקה פארטיאצ'ו, מעלה דימאני הציוני פוליטיקה פארטי גמבר גבאי, כתמרתו מעלתנו את הוסון ורת נעסקו תרוואל. በሚቀጥለው ምርጫ ማለት ነው ስልጣላ የመውጣት ሁኔታ ምን አይነት እድል አላቸው ፓርቲያቸውን ወደዛ የመውሰድ የሚል ጥያቄ ነው በጣም ከፍተኛ የሆነ እድል እንዳላቸው አቢጋባይ ተስፋዋለኝ ይላሉ ያ ማለት በዛት ባለ ሁኔታ በተለያየ ያገሩት ክፍሎች ማለት በመዛወር በዛት ያላቸው መራጮች ከነበረው በተለያየ ሁኔታ በተጨማሪ ማለት በዛት ያላቸው መራጮች አፍርተዋል ያፈሩም ነው ስለዚህ ያለንን ተስፋ እሳቸው በጣም ጠንካራ የሆነ ከባድ ስራ ይሰራሉ ፓርቲውን ከፍተኛ ደረጃ ለማድረስ በሚቀጥለው ምርጫ ስልጣላይ እንደሚወጣ እንግዲህ ተስፋ ይኖረኛል ነው እዛ ላይ አቆርጭ የኩት ደግሞ እዚህ ሀገር ፖለቲካ እንግዲህ የመቀመጫ ወንበሮችን ብዛት ስላገኙ ሳይሆን ጉሽም ይባላል ማለት ፖለቲካ ፓርቲዎች አንድ ላይ በመሆን ያው መንግስት በማዋቀር ማለት ስልጣላይ እዛ ላይ ተስፋ ያላችሁ ለምሳሌ የካክሎን የኩላኑ ፓርቲ ማለት ነው ካቢጋባ ጋር በፍጹም አልቀመጥም ይላሉ ሌሎችን ፓርቲዎች እንዲሁም እዛ ላይ እንደ አጥልወንባችሁ ይችላልና እንዴት ስልጣን ተወጣላችሁ ነበር በርግት ትክክል ነው ይላል ግን ከፍተኛ ስራ መስራት አለበት ለምሳሌ ካክሎን በአሁኑ ሰዓት እንዲህ ብለ ቢናገሩም በቀጣይ ግን ያው ሁኔታዎች ከተለዋወጡ ማለት ነው ከኛ ጋር የመሩ ሁኔታም ተስፋ ሊኖር ይችላል ሌላው ጠቅላይ ሚኒስትር ቢናሚን ታለውና ካክሎን አሁን ያሉ በደረጃ አይጥና ደም ማለት አይዋደዱም ያ ማለት ግን ቀጣዩ ምርጫ ማለት ነው ካክሎን ከቢቢ ጋር ይሄዳል ማለት አይደለም ስለዚህ ያለ ሁኔታ ወደፊት ያው ያለንበት ፓርቲ ስልጣን ላይ እንደም ተስፋው አለኝ ሌሎች ፖለቲካ ፓርቲዎችም ከኛ ጋር አብረው የመሆን ሁኔታ ነው የሚለው ክሊክ ባር Thank you.